מעכשיו גם בנייד. 1-4 במשחק האחרון. גורם מנגד, מחטיא גם הוא, טוקוטו על הריבאונד. שוב הפועל תל אביב יוצאת מהר מאוד קדימה, שוב גילת החסם, אבל פעם הורד שם כדי לתקן. ועוד לחסימה, מנפורד מכניס את הכדור, ועכשיו זה ג'יילן אורד! ג'יילן אורד הגיע לדרייבין, הגיע לליגה. מהלך הגדול של המחזור, הנה. יש לי תחושה שזה לא האחרון שנראה היום. מסתיים בסל, ותיקון... הנה הורד, הנה הורד! וגם זה לא האחרון. והנה פייטון וויליס נכנס, בעוד אנחנו נראה את המהלך של הורד עם הסבסוב. וואו. קצת מופתע מהמסירה, צריך להיות מוכן. עוד מתפרצת. הנה תומר גינת, מרים את זה שם! כל סל יותר יפה מקודמו. מוציא את זה לפרקינס, פרקינס לשוויון, גם זה בחוץ, עוד ריבאונד התקפה של עמית זיס, נעצר שם נקי. אתה מבין שזה יותר מזל משכל. בוא נראה את זה רגע שוב. או, קודם כל, הכדורים החוזרים... הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.